שחוזר בתשובה, פונה לחברה החרדית, הוא כולו באורות, הוא באקסטזה דתית. הוא בחוויה מאוד דתית, הכל יפה, הכל טוב. וכשהוא שם על עצמו את הכובע ואת החליפה, הוא בטוח שהוא כבר הפך להיות חרדי, שהוא מגדל זקן ופאות, בכלל הוא חושב שהוא הצדיק הכי גדול. וזאת טעות, כי החברה החרדית זה לא רק הדת. החברה החרדית זאת חברה אתנית. אלו הקודים, הלבוש, השפה, אפילו ההליכה. אני יכול ברחוב ללכת ולראות בן אדם ולפי ההליכה להגיד, הוא לא חרדי. עכשיו, מה שקורה, הם חושבים שהם חלק מהחברה הזאת, אבל החברה הזאת לא חושבת שהם חלק מהם. כי היום אני יכול להגיד, אחרי 40 שנה של חזרה בתשובה, שכמעט רוב החוזרים בתשובה, או חלק גדול, לא נטמעו בחברה החרדית. הם לא הצליחו להיות חלק אינטגרלי מהחברה הזאת. כי החברה הזאת מאוד מאוד סגורה ומאוד מצומצמת, ולא מקבלת את הזר ואת השונה. אני יכול להגיד שהזירה ששם באמת הדור השני הרגישו חריגים, זה בחיידר, זה בתלמוד תורה. שם באמת כולם מגיעים, ושם אתה רואה את ההבדל בינך לביניהם. אתה בא ביום ראשון בבוקר, אחרי שבת אתה בא לחיידר, וכל אחד מספר על הסבא עם הזקן הלבן שלו, על ה-200 בני דודים שלו, על הסמכות, על הבר מצוות, ואתה מה תספר כאילו, שמה? שסבתא שלך משחקת קלפים ברוטשילד, ואבא שלך, סבא שלך רץ על הטיילת בחוף הים בשבת, זה משהו שלא מוכר, זה משהו שאתה מתבייש בו, זה משהו שאתה מסתיר אותו. וזאת חוויה שלדעתי כמעט כל דור שני חווה אותו בחיידר או בתלמוד תורה. היום אנחנו יודעים לפי הסטטיסטיקה ששליש מהדור השני יוצא בשאלה. אני יכול להגיד, לפי הנתונים שיש לי, ויש לי קצת נתונים, אתה רואה משפחות שלמות שעוזבות את החברה החרדית. לאו דווקא נהיים חילוניים, אבל אנשים עוזבים את החברה החרדית, הם לא מרגישים חלק מהחברה הזאת. עוד מוטיב שהייתי מוסיף, זה בעצם אנשים האלה טוענים, יש לנו בעיות זהות. אנחנו לא יודעים למי אנחנו שייכים, לאן אנחנו שייכים. אבל לצד זה הייתי אומר שזה דור מאוד מוצלח. אנשים יוצאים לעבוד, עושים קריירה, הולכים לאוניברסיטה, עושים תוארים. אלו אנשים מפוקחים, אלו אנשים שיכולים לראות את שני צידי המטבע. מצד אחד הם ראו את האור הגדול, את החוויה הדתית של ההורים שלהם, ומצד שני הם ראו גם את הצד השני, את הצד החילוני, את הצד האחר. הייתי אומר שבמובנים מסוימים, הדור הזה, הדור השני הוא גם דור הרבה יותר סבלן, הרבה יותר מכיל ומקבל את השונה.